היי יוטיוב, אתם על אס גיים ישראל, שבעצם את הפרק הזה אני מנסה לעשות איזשהו 3 פעמים בגלל שזה על 8 בבוקר וכמה דקות, כי אני די עייף ואני צריך ללכת לניתוח של סבא של בן דוד שלי. אמ, יש לו ניתוח, אז אני רוצה לעשות את הפרק הזה מוקדם. גיליתי שיש לי 3 צפיות בפרק ראשון שלי, ואני חושב שזה הולך להיות די טוב, בגלל שזה כנראה הולך להתקדם. מתי שיהיה 100 צפיות לסרטון הראשון, אז אני הולך לעשות פרק של איי-וי, או כמה פרקים של איי-וי, ואני מתכנן להוריד תוכנת הקלטה אחרת, שאני הולך גם לעשות פרקים יותר ארוכים של חצי שעה. וסליחה אם יש בעיות במיקרופון, שמדי פעם אם אתם תשמעו אותי חזק או חלש, בגלל שאין לי את הספוג הזה. ואני גם הולך לעשות את שאר הפרקים עם מדונה, המיקרופון הצמוד הזה, שיש לשחקנים על במה. האמת שאני סוג של שחקן, הופעתי בהמון הצגות, והביאו לי את המדונה מתנה בעצם בסוף שנה. וגם אני מתכנן לעשות עכשיו התאבדות כפולה בפרק. טוב. אני חושב שבעצם אם אתם רואים האח הגדול, אז אני חושב שלבנה גם צריכה לנצח, אז אם אתם אוהבים את לבנה תצביעו בשבילה, כי באמת שאני מאוד רוצה שלבנה תזכה, ולפני שלבנה הלכה לאח הגדול הייתי בחנות שלה, ובעצם אני גר בתל אביב, ואם אתם חושבים שלבנה צריכה לזכות, אז הצביעו לה, היא מתמודדת ראויה. טוב, אם כבר אמרתי, לא יודע אם אמרתי, זה יותר סרטון של בדיקת סאבים חיים ולייקים חיים, או יש אחרש יותר, אז בואו נפוצץ לו את עם אמא, או שפשוט נברח. לא, לא נברח. אפשר להרוג שוטרים בפרק הזה, לא? מי מחנה פה מונית, באמת. בושה. אתם יודעים מה גיליתי? שבעצם אפשר לצבוע מונית. ואני לא... וגיליתי את זה אתמול אחרי שמשטרה עצרה אותי. טוב. מה זה? מה? טוב. הולך להיות התאבדות כפולה בפרק הזה, ונחשו מה יש לי. אין סוף יריות. טוב. תביא את האוטו, אני אומר לך. תביא את האוטו. טוב, נלך מהר. בשביל ההתאבדות. טוב, יש לי התאבדות כפולה, אז סורי גייז, אני חייב. טוב, אם יש לי בעיות במיקרופון, אל תשימו לב לזה, גם הצלחתי לעשות שהמיקרופון יהיה יותר חזק, בגלל שהחלפתי מיקרופון. שמעתם את הצרחה? טוב, אם אתם רוצים להשתתף בתוכנית מולטיפלייר, אז אתם מוזמנים לכתוב לי בתגובות. אני לא משנה איזה מולטיפלייר. יש לי מולטיפלייר של וואי סיטי, GTA 3, סן אנדרס ו-IV, שזה בעצם כבר מובנה. אז עכשיו אני פשוט אצבע איזשהו אופנוע, לא, מכונית בעצם. אני לא סגור על עצמי. ניסע ברוורס. טוב, משהו שגיליתי,
לוקח די הרבה זמן להעלות פרק, איזשהו 4 שעות, אני לא יודע למה, אבל אם אתם יכולים לעזור לי ולשלוח לי תוכנת צילום אחרת, אז אני אשמח. טוב, אני צריך לסיים את הפרק כי אני חייב ללכת, אז ביוטיוב כפרה עליכם.